צפיתי בריאיון אתמול, כי הפתיע אותי הכותרות, ואני לא חושב שכל כך דומה מה שנאמר לכותרות שיצאו. ואני לא אומר זה לזכותו של דובר צה"ל, אני חושב שזה לחובתו. כי התפקיד שלו, יש לו עבודה אחת, והיא לדברר, שהמסר יבוא כמו שהוא. הוא דיבר על רעיון, ואני חושב שהוא צודק, אי אפשר להרוג רעיון, יש עד היום נאונאצים, יש עד היום אנשים שתומכים בעבדות, יש קוקלוקס קלאן, כל הרעיונות בעולם קיימים, אי אפשר להרוג רעיונות בנשמות בני האדם. אבל מי שאל אותך? מישהו ביקש, מישהו הגדיר במטרות המבצע לצהל להשמיד את הרעיון שנקרא חמאס? בשביל זה צריך לפלוש לטורקיה, לקטר, לאינדונזיה, לאגפים מסוימים בפיליפינים, בצרפת, בקסבוט בבריסל. זה בכלל לא האירוע. ולכן נשאלת השאלה, מה גורם לדובר צהל לבצע את הדבר הזה, שבסופו של דבר מוצא את דרכו מיד לרשתות הטלוויזיה תומכות החמאס? שאלת, אז תשיב. בדמות הודעה מפורשת של הקצין הישראלי המוכר ביותר בעולם הערבי למעט אביחי אדראי, בדמות הכישלון המוחלט הישראלי. אין לי מושג למעט איזה מין אובססיה שנכנסה בצבא הגנה לישראל, לחשוב שהוא וממשלת ישראל הם פשוט באותה מידה. אני תריד אותי משהו מאוד אחר, שהוא אומר בקרוב, אנחנו נציג לציבור ולדרג המדיני את מה השגנו ולאן צריך להמשיך מכאן. סליחה? זה לא עניינכם, זה לא תפקידכם, אתם לא אמורים להניח את זה לפתחו של הציבור, יאל, כי אינכם מפלגה, ולא מכון מחקר, ולא תנועה, ולא שום דבר אחר. עכשיו, כשהדבר הזה משתלב גם עם הבולשביזם הרעיוני, שאתמול התבטא בניסיון לסתום את הפה של אופר וינטר, בזמן שהפרקליטה הצבאית הראשית בעודה במדים נמצאת בפורום שמאלני, הקרוי לשכת עורכי הדין, שכל כולו מוקדש לביקורת על ממשלת ישראל, בזמן שבשנה שעברה, ב-2023, קצינים, משרתי מילואים במדים, יושבים באולפנים ובשטח, ומדברים נגד הממשלה ואיש לא פוצה את פיו, אני חושב שיש פה מסר מאוד מאוד מדאיג, שבצבא הגנה לישראל יש מטרות אחרות למלחמה, מכפי שהוגדרו להם על ידי הדרג המדיני, שככל שאני יודע, ועל אף שיש דבר כזה וקום, יש גם דבר שנקרא דמוקרטיה. ובדמוקרטיה, החיילים מצדיעים ומבצעים את מה שאומר להם הדרג המדיני, לא משנה אם זה נתניהו, לפיד, בנט או בן גוריון.